העצמאות? יום העצמאות זה חג הם שמתקרב ובא. זה ילד עושה לבד הכל. זה משהו שהוא חכם. ואז מה הוא עושה? הוא עושה דברים לבד. כי הוא חכם? תגיד, בת כמה מדינה? בת 46. אז מה קונים למתנה? לא קונים לכלום. ממתי התחילו לספור את הגיל של המדינה? אחד. איך המדינה? צעירה או כמעט? צעירה. צעירה? איך היא יפה? יפה. איך אתה יודע? ראיתי אותה. ראית אותה? אתה ראית אותה? הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר, זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. אם לא הייתה לנו מדינה, מה היינו עושים? לא יהיה לנו את החג הזה. היינו צריכים לדבר בשפה אחרת. איזה שפה? אמריקאי, צרפתית, אנגלית. היה לנו כיף אם היינו גרים בחוץ לארץ? לא, לא כל כך טוב. יותר טוב שיש לנו מדינה לבד? כן. כן. יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. אתה יודע מי זה היה הרצל? נשיא המדינה. הרצל? זה עם הזקן. הרצל זה שעשה את המדינה רק שלנו. הרצל אמר, לא יהיה לכם טוב בארצות. הוא אמר להם, והם הלכו והגיעו, ולא היה שם כלום. מה הרצל אמר? אתה יודע, עידו? מה הוא אמר? שתקום המדינה.